הדרך לגרום לבן אדם לשמור על תזונה נכונה או לוותר על הנאה מיידית, לדוגמה של אכילה או כל תחום אחר, או נגיד של אישון או כל דבר אחר, היא על ידי זה שמציבים לאדם דבר מאוד גדול. והדבר המאוד גדול הוא ההנאה האמיתית שנובעת מבפנים. האדם צריך להגיד לעצמו, אוקיי, כרגע יש לי פה אתגר. האתגר שלי הוא לנסות לגרום לעצמי להנות מבפנים גם בלי הדבר שכרגע אני רוצה לעשות אותו. זה העניין. והמטרה שצריכה להיות זה לא כדי להיות בריא, כי בסוף בכל מקרה אדם ימות, וזה לא כדי לחיות יותר, כי בסוף בכל מקרה אדם ימות, וזה לא כדי לראות טוב, כי לראות טוב זה לא קריטי, ובסופו של דבר גם כן אדם לא יראה טוב, ואף אחד אין לו ערובה לשום דבר. והדבר המרכזי שלמענו אדם צריך לנסות להתגבר על הרצון המיידי שלו, הוא הרצון להיות מאושר. אדרבה, אתה רוצה כרגע לאכול כי אתה רוצה ליהנות, אז בשביל ההנאה הזאת, בשבילה אל תאכל כרגע. זאת אומרת, בשבילה תנסה להגיע למצב שבו תרגיש טוב מבפנים. אחר כך אם תרצה לאכול, תאכל מה שבא לך. אבל לפני שאתה רץ לאכול מה שבא לך, לפני כן תנסה להביא את עצמך למצב שבו תהנה מבפנים. ובעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם מציבים את ההנאה האמיתית שאותה אדם מחפש אל מול הרצון המיידי לאכול. וכשבן אדם רואה מולו, וכשבן אדם מבין ש... ההתגברות שלו כרגע על האכילה היא חלק מתהליך של ההתפתחות האישית שלו, של להכיר את עצמו, של לנסות לגרום לעצמו להרגיש טוב מבפנים. על ידי זה האדם מסוגל להתגבר גם על הנאה מיידית שמשלמים לו במזומן. כי כשהכסף מספיק גדול, אז בן אדם מוכן לחכות בשבילו גם לקבל אותו בצ'קים דחויים. וראינו שבשביל הנאה אמיתית, בן אדם יהיה מוכן לוותר על הנאה מיידית. ויש פה עוד איזה עניין, שמצד האמת מי שיסתכל על המציאות באמת יראה שמצד האמת בכל מקרה הבן אדם נמצא בדיכאון כל הזמן. אדם צריך לשאול את עצמו, הרי גם אם אני אוכל אני לא אהיה שבע רצון במציאות, וגם אם אני אעשה את מה שאני רוצה בכל מקרה אני לא אהיה שבע רצון במציאות בשלמות, ובכל מקרה תמיד אני ארגיש שחסר לי משהו, ותמיד אני ארצה יותר טוב, ותמיד אני אפחד להרגיש רע. וברגע שבן אדם מתבונן על זה ומציבים לו מול זה את האפשרות להרגיש טוב באמת, זה דבר שאי אפשר לסרב. זאת אומרת, אם האדם מבין שבכל מקרה, גם אם הוא יוכל וגם אם הוא יעשה מה שהוא רוצה, בכל מקרה הוא אף פעם להרגיש טוב אמיתי, אז כשמציבים לה, ובן אדם בגלל שהוא כן רוצה להרגיש טוב, אז מציבים לו את העניין של טוב, בוא עכשיו תנסה להרגיש טוב באמת, בשביל כזה דבר כל אחד יהיה מוכן לוותר על... כמובן, אם בן אדם רוצה, אם הוא לא רוצה זה לגיטימי לגמרי, אבל בן אדם צריך להסתכל למציאות בעיניים ולהבין שלא משנה מה שהוא יעשה, הוא אף פעם לא יהיה מאושר באמת, כי תמיד הוא ירצה יותר טוב, וגם אם הוא יאכל כמה שבא לו, הוא אף פעם לא יהיה מאושר באמת. ובשביל להיות מאושר באמת, בשביל זה תנסה להתגבר על הרצון המיידי שלך, ותנסה להשיג אושר אמיתי. ושיהיה לכולם המשך יום נעים. תודה.